פרשת השבוע, פרשת בו. ויאמר השם אל משה, בו אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותיי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בה, וידעתם כי אני השם. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, בו אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו. משה, היה קשה לו, ריבונו של העולם, בשביל מה ללכת? מה, לא מספיק? שבע מכות הבאת עליו. אתה רואה שהבן אדם סלע, לא שולח, עושה קונצים. השם הצדיק, ואני ועמי הרשעים, או יש אומרים, השם הצדיק ואני. ועמי הרשעים, הם הרשעים, אני תמיד צדיק. והוא לא רוצה לשלוח. אז בשביל מה אתה רוצה? תן לו פעם איזה צ'פטה אחת כמו שצריך. וזהו, איך אומרים, תפוס אותו מהגרון, שולח או לא שולח? טוב, תשאיר את פרעה ככה, עם הגרון תפוס, תגיד לעם ישראל, כולם לצאת, ואז אחרי שכולם יצאו, תשחרר אותו, עכשיו ירקוד עד התקרה, זה לא יעזור, זהו, כולם יצאו. אומר לו, הקדוש ברוך הוא למשה, תדע, מה שאני אומר לך ללכת, ולמה הכבדתי את ליבו, זה בשביל שתספר לאוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. אני יכול לעשות ככה. אני יכול לתת לו איזה מכה אחת, להביא לו את מכת בכורות על ההתחלה. וזהו, וסיימתי סיפור. כולם, ותהי צעקה גדולה במצרים, כן בית אשר אין שם מת, כולם, מגדול ועד קטן, קומו צאו מתוך עמי, יש שם דגש בצד, קומו צאו מתוך עמי, רק תצאו, וזהו, הם היו יוצאים. אבל אתה יודע בשביל מה הבאתי עליהם את כל המכות? למען שתהיו אותותיי אלה בקרבו, למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. כשמספרים סיפור, אז ככה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, בקרבו של מי? הקדוש ברוך הוא אומר למשה, למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. לא למען סתם להגיד, יש אומנם מצוות והגדת לבנך, אבל הקדוש ברוך הוא אומר עוד משהו, יש עוד פרט בהגדה הזאת, למען תספר באוזני בנך ובן בנך. יש פעם, ראיתם ילד, חוזר מגן חיות, מספר לך, ראיתי שם ככה וככה, וראיתי ככה וככה, מספר לך את כל הפרטים, וככה, והשומר היה עם חולצה ירוקה, והעין מעין כתום, והעין, ואת הכל הוא מספר לך בדיוק לפרטים. למען תספר באוזני בנך, תספר, לא תספר שבמצרים אכלתם קישואים, היה לכם בצלים, ואת השונים, זה מה שהם, עם ישראל אמרו כשהם התלדנו על המן. לא, זה הדבר השולי, למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בה, וידעתם כי אני השם. עם ישראל בשביל ללכת לקבל את התורה צריכים אמונה ברורה, אמונה בלי שום, אין שום שאלות. ברור לי כשמש בצהריים. אם יהיה ברור לך וידעתם כי אני השם, אז אחר כך תקבל את התורה, יהיה לך שאלות. לקיים את התורה, לא לקיים את התורה, אין לי שאלות, ברור לי, אני השם. ברור לי שהקדוש ברוך הוא השליט, הוא התקיף, הוא בעל היכולת, הוא בעל הכוחות כולם, והוא ציווה אותי. יש לי שאלות, אז זה הכל ברוך. את השאלות תשאיר למעלה. אומרים שפעם, איזה אדמו"ר אחד האריך ימים. האריך. אז שאלו אותו התלמידים, הרבי, לא שחס ושלום, לא קצנו בחייך, יאריך ימים עד 240. אבל אולי תסביר לנו, אנחנו גם רוצים להאריך ימים. אמר להם, אני אין לי שאלות. אני לא שואל אף פעם שאלות את השם. יש כאלה אנשים ששואלים שאלות, והרי תשובות מקבלים למעלה, אז השם אומר להם, טוב, בואו לידי, תקבלו תשובה. אני לא שואל שאלות. אז השם אומר לי, טוב, אתה לא שואל, שואל למטה, אין בעיה. בן אדם צריך להיות בלי שאלות. וידעתם כי אני השם. היה יהודי בשואה, שהצליח במשך כמה תקופה ארוכה שהוא היה בשואה, הצליח להחביא בצורה אפלה ופלה תפילין. כל יום היה מוציא את התפילין, ומי שיודע את התנאים שהיה שם, זה היה מסירות נפש. בשביל להצליח, קודם כל להחביא, והיה להם שם הרי גם את הקפוס, הקפואים האלו שם הם היו רשעים גדולים, הם היו יהודים, אבל הם היו משתפי פעולה ביחד עם הגרמנים. והיו להם חיפושים, היו מחפשים מה היה להם ליהודים שם, דרגשי עת, על זה היו ישנים בלי מזרונים, בלי כלום, בתנאים לא תנאים. היה יהודי שהצליח לשרוד, חיפש תפילין, הצליח להחביא איתו את התפילין, ובמסירות נפש, היה מניח את התפילין,
קורא קריאה, שמע ישראל, מוריד, מקפל מחביל. מסירות נפש. יום אחד, תפס אותו גרמני בשעת מעשה. גרמני היה אכזר. כל כך התעצבן עליו, הוא לא ידע כמה זמן הוא הצליח להחביא את זה, כן, אבל אם מתחילת הזמן שאתה פה במחנה הצלחת להחביא כזה דבר, זאת אומרת שאתה לא פעם הראשונה שלך, הוא תפס את התפילין והתחיל להרביץ לו על מקוביה של התפילין, ככה, מכות, כמו שנאצי יודע להרביץ על הראש, הבן אדם נפל ככה קרה שדוד, ואת הרצועות של התפילין ככה חתך לחתיכות. גרמני ראה ככה, היה בטוח שהיהודי נפח את נשמתו. היהודי לא מת. ראו אותו שם היהודים, ובאיזשהו דרך החזירו אותו להכרה. כשהוא חזר להכרה, הוא לא השלים עם זה שלא יהיה לי תפילים. איך יכול להיות? לי לא יהיה תפילים? בשום אופן. הוא השיג איזה מדע שבמחנה השני יש יהודי שגם כן הצליח להבריח תפילים. הוא היה מבריח כל יום ממחנה למחנה, במסירות נפש, אם היו תופסים אותו, זה יריעה במקום, אבל הוא הצליח להבריח את עצמו ממקום למקום כל יום בשביל להניח תפילים. תראו מה יהודי עושה בשביל מסירות נפש. יהודי שיודע, לי, אני אין לי שאלות. השם רצה שאני אניח תפילים, אני יכול לפתור את עצמי, להגיד פיקוח נפש, להגיד, הכל טוב, זה תירוצים, ואם אני מחליט שאני רוצה, אני רוצה. זהו. מסר את נפשו. מי יודע מה הזכויות שיש ליהודי כזה? מי יודע? אנחנו לא יודעים כלום, אבל תראו מה זה מסירות נפש של יהודי. וכל יהודי יש לו את הרצון הזה, כל יהודי יש לו את הכוח, זה מושרש בנו מהאבות הקדושים. כתוב בפרשה שלנו שהקדוש ברוך הוא אמר למשה שיקח את הדם והיה הדם לכם לאות, תמרחו אותו על המזוזות ועל המשקוף. על המזוזות כתוב שזה כנגד האבות, כנגד אברהם ויצחק, והיה הדם לכם לאות. מה זה כנגד, מה הם קשורים פה עכשיו האבות הקדושים? האבות הקדושים, הם נתנו לנו את הכוח בשביל שאנחנו נמסור את נפשנו. הם היה להם את הכוח הזה. אברהם מסר את זה, זרק את עצמו לאור כסדים, לכבשן האש. יצחק היה מוכן לשחוט את עצמו בגיל 37. היו מוכנים למסור את הרצון שלהם. מי שמוכן למסור את הרצון שלו, אז בסופו של דבר זה עובר בגנים גם לילדים שלו. הם כבר השרישו בעם ישראל את הכוח הזה. אז לנו יש כוח. כתוב, בסוף הפסוק כתוב, וידעתם כי אני השם. למען תספר באוזני בנך, ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, וידעתם כי אני השם. וידעתם כי אני השם. וידעו כי אני השם. ככה צריך לומר. למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, ואת אותותי אשר שמתי בם. ואז כשאתה תספר וידעו, כי אני השם, כי אתה תספר, אז הם ידעו, כי אני השם. למה? הפסוק אומר, וידעתם כי אני השם. וידעתם? אני צריך להגיד וידעו. אומרים ככה, אתה רוצה לדעת מה הבן אדם, אתה רוצה לדעת באמת מה הוא חושב? איפה אני יודע? האדם יראה לעיניים, השם יראה ללבב. איך אני יודע מה הבן אדם? פשוט מאוד, יראה איך הוא מחנך את הילדים שלו. הנסתרות להשם אלוקנו. והנגלות, אני רוצה אבל לראות משהו גלוי. הנגלות לנו, אתה רוצה שיהיה גלוי לנו? ולבננו, תסתכל על מה, הבנים שלו, תסתכל איך הוא מחנך את הילדים. אדם שמחנך את הילדים שלו לתורה ומצוות, אומר להם תעשו דברים טובים, אז סימן שהוא גם כן טוב. אבל בן אדם שהוא לא טוב, אז הוא מחנך את הילדים שלו גם לא טוב. למה לא? למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, אם אתה תספר באוזני בנך, אז וידעתם כי אני השם. זה סימן שאתם יודעים כי אני השם. אבל אם אתה, אם האדם לא יודע את השם, אם הוא עצמו לא כזה, אז מה פתאום שהוא יספר לילדים שלו? אומרים, פעם בא, נגיד, אחד המנהיגים, בא לבית, נכנס לבית הכנסת, ראה אנשים שם מזלזלים בתפילה, מורחים מפה, קורעים משם, מה שאפשר, מפטפטים באמצע, אף אחד לא רואה. כשהיינו בבית ספר, אז יש, תדבר. הרב מסתכל, המורה מסתכל, היום אני כבר גדול, אין מי אומר לי מה תעשה ואין מי אומר לי מה תפעל. עמד ודרש, אמר להם יש לי, אמר להם זה על זה, אמר להם, ספר לכם מעשה שהיה. היה פעם איזה אדם אחד, קבלן,
הקבלן הזה היה עסקים שלו משהו. אבל היה גם תחמן גדול. היה מביא כל מיני סחורות, יד שנייה, יד שלישית. היה מביא צינורות חלודה, בלוקי ישני, מטייח את הכל, יפה, כן, הכל יפה. מבפנים הכל שמטס. וככה עבד שנים רבות. היה לו ילד, התפוח לא נפל רחוק מהעץ, אמר לילד שלו, יאי בני, אני אלמד אותך איך עושים. היה מטייח, מבחור מתעשה צבעים יפים. היה, אבל אמרו כמה שנים זה ייפול לבניין, יהיה איזה משהו, זה יהיה פסדקים. נזילות מהקירות, רטיבות מהצנרת. עד אז הוא אומר לו, הוא ישכם כבר כלחת איזה מצבה. ואתה תחיה כבר באיזה וילה, באיזה טירה, כבר לא לבוא בטענות. יש בלי, אחרי יגידו, אם יש בלי. לימים, הילד התחתן, שעה טובה מוצלחת, בנה בית. בונה בית. אבא שלו אומר לנו, תבנה בית. על ככה דונם ועל זה, ואתה עושה הכל טוב, בסדר? הבן מפקח על העבודה שם, יום אחד, האבא מגיע, רואה ערימה של הבלוקים בצד, הצנרת, ערימה של צינורות בצד, אומר לילד, איפה התוכנית העבודה? תסתכל, לבכות. אומר לו, אבא, למה אתה בוכה? אומר לו, איזה טיפש אתה? אומר לו, מה טיפש? זה אני עשיתי בדיוק כמו התוכנית שלך. אתה לימדת אותי בלוקים שמטס. צנרות, צנרת, חלודה. איזה בלטות מדיר אל בלח, לא יודע איפה תביא אותם. הכל יד תף, לא יד בית ולא סוג זה. אומר לו, כן, זה כשאתה עושה לאנשים, אבל את הבית הזה אתה בונה לך. אתה תבנה בבית הזה, על מי יהיה נזילות? על אמא שלך, על הילדים שלך. מי עושה ככה? אמר להם המגיד ההוא, תדעו לכם, כשאדם מתפלל, הוא מכניס את עצמו ואת המשפחה שלו לבית. אתה עכשיו מתפלל, התפילה שלך זה הבית. איך אתה רוצה שהבית שלך ייראה? אתה רוצה שיהיה בית טוב? תתפלל טוב. אתה מכניס את עצמך לבית, תשפץ אותו, שיהיה חדש. אל תתפשר על לב, פחות מסוג א' א' אל תתפשר. זה בית שלך, זה לא בית של השני. זה לא תפילה להשם, זה תפילה, תפילה לעני קריאה טוב. ככה, למען תספר, אדם צריך לחנך את עצמו, למען תספר באוזני בנך ובן בנך. זה המצווה שלנו. יש בהמשך של הפרשה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, משה בא מצווה אותם, משכו וקחו לכם צאן ושחטו הפסח. אומר רש"י, משכו ידיכם מן העבודה זרה. זה במכילת, הדרשה. משכו ידיכם מן העבודה זרה. משכו ידיים מהעבודה זרה, וקחו לכם צאן. תשחטו את הפסח. למה כתוב? משכו ידיכם מן העבודה זרה ותעשו את הפסח. אולי נגיד, משכו, קחו לכם צאן. מה זה משכו? אתה הולך לוקח איזה כבש ככה, שמן, כמו שצריך, לקורבן פסח. ושם היה מצווה. היה להם אומנם מסירות נפש, אבל תיקח מצווה. למה? הכבש זה האלוהים של מצרים. תיקח ככה איזה כבש, בולדוזר, שמן, ואתה תסחם אותו מהקרניים שלו, ויראה אותך איזה מוחמד אחד, או לא יודע איך קוראים לו, סיסי, שמה של מצרים, יראה אותך ושאל אותך, איפה אתה לוקח אותו? ארבעה ימים יש לנו ציווי לקשור את הכבש הזה לרגל של המיטה, אחרי ארבעה ימים שוחטים אותו, ואת הדם אנחנו בורחים על המשקוף ועל המזוזות, ואחר כך אנחנו צולים אותו שלם, ואיזה ריח יהיה, כל מצרים. אתה לא מתבייש, אתה שוחט את האלוהים שלי. אז כמה שיותר טוב הכבש, גדול, יותר טוב. נו, אז צריך למשוך את הכבש. למה כתוב? משכו ידיכם מן העבודה זרה. רש"י ככה מביא דרשה במכילתא, משכו ידיכם מן העבודה זרה. מה הכריח את חז"ל, מה הכריח את חכמים לפרש שמשכו זה משכו ידיים מהעבודה זרה? אולי נגיד כפשוטו, משוך כבש. יחד הפעם עם כבש, שהוא לא רוצה לבוא ואתה צריך למשוך אותו. כבש שעוקם אותו לשחיטה, והוא מבין שהוא יודע, הולך לשחיטה, עוד כמה צריך להילחם איתו. וצריך, לפעמים שניים לא יכולים, ואתה צריך לרוץ, ואתה קושר אותו, והוא מתעסק עם הרגליים, ואחר כך משחרר את הרגליים, תעשה רדיפה אחריו בכל המקום הזה. משכו את הכבש! כתוב במדרש, בפרשת פנחס, שבזמן אליהו הנביא, אליהו הנביא היה בזמן שהיו עבודה זרה.
כעס עליהם, שלוש שנים נשבע שלא יהיה גשם. אחרי זה, הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה פתיחת השמיים, אז אליהו הלך ואמר לנביאי הבעל, אסף את כל נביאי הבעל, באו לשם 850 נביאי עבודה זרה. אמר להם, בואו נעשה עסק, ניקח שני פרים, שני שברים ככה, שעור. ואחד, אתם תתחילו ראשונים, תשחטו אותו לשם עבודה זרה. אתם אחרי שתשחטו, תעלו את הבשר למזבח ותצעקו, הבעל, עננו, הבעל, עבודה זרה. אם תרד אש מהשמיים ותשרוף, הבעל הוא האלוהים, גם אני מודה לכם, הבעל הוא האלוהים. ואם לא, תדעו לכם שהבעל זה שקר, זה אפס אחד גדול, והשם הוא האלוהים. מסכימים? מסכימים? בטח. מקודם דיברנו על העבודה זרה, הם היו משוכנעים שהעבודה זרה, זה לא עבודה זרה. זה האמת, ואין זולתה. טוב, לקחו שני פרים, שווים בקומה, שלא יגידו, זה, תמיד יש כאלה מתרצים תרוצים. אלא הם לא היו באותו גודל, זה היה עגל, זה היה פר, זה היה כבש, זה היה שור. תיקח שני פרים, בדיוק אותו דבר, שניהם, נביא אותם לזה. טוב, לקחו את הפר של העבודה זרה. והוא למשוך אותו, אומר המדרש בפרשת פנחס, רבץ שם הפר לא רוצה לבוא. כמה הפר שוקל? כמה הוא כבר שוקל? 850 איש מנסים להזיז אותו, לא מצליחים להזיז אותו. הוא לא רוצה ללכת. הפר לא רוצה ללכת. נו מה? תרים אותו, תביא מהלך, תרים אותו. הוא לא רוצה ללכת, הוא התאבל במקום, לא מצליחים להזיז אותו. סנטימטר. עד שבא אליהו הנביא ואמר לו באוזן, תדע לך שאתה מקדש את שם השם לא פחות ממה שהפר השני שהוא נבחר לשם השם יקדש. לך! הפר הלך, קם והלך, בלי שאף אחד ידחף אותו. והם הכינו כבר מראש, מתחת המזבח שם של העבודה זרה, החביאו שם את חיאל בתאילי, זה הטופש הזה, שבנה את יריחו. 10 ילדים הלכו לו, בגלל שיהושע קילל את מי שיבנה את יריחו, אמר במכורו ייסדנה, ובצעירו יציב דלתיה. הוא יתחיל לבנות את יריחו, הבן הבכור שלו ימות. כשהוא יעשה את הדלתות שם בסוף, הבן הקטן שלו ימות. וככה היה, חייל בית אלי הזה היה, הראש בקיר זה לא נכון, אולי קיר בראש, יש לו, במקום ראש יש לו רדיעם. הלכו, וכל הילדים שלו הלכו. חיפשו מתנדב, שכשהם יצעקו, הבעל, עננו, כאילו שהאש תרד מהשמיים, אז הוא למטה כבר יהיה עם גחלים ועם אש, ידליק ישר, ואז הוא יסרף גם כרשוע, כרעה ועל קרבו, ילך עם השור לעזאזל, אבל מוסר את נפשו על קידוש העבודה זרה שלו. והם צועקים, הבעל, עננו! והשם שלח הנחש למטה שיקיש אותו, הקיש אותו הנחש, זהו, סיים את הסיפור, סיים תפקיד, והוא צועק, הם צועקים לו, הבעל, עננו, הבעל, עננו, ואליהו הנביא צחק עליהם. אבל אולי הוא הלך להתפנות, הבעל שלכם, העבודה זרה שלכם הולכה לשירותים, אולי תצעקו יותר חזק, אולי הוא נרדם העבודה זרה שלכם, צועקים, למה השתגעו? שום דבר לא היה, זהו. ראו שאין כלום, אמר להם אליהו, טוב, זהו, מסכימים? זה שטויות העבודה? יאללה, עכשיו ניקח את העבודה, את הפר שלנו, של השם. רק בא לפר שלו, הפר היה קם, הוא יודע, הוא הולך להישחט עכשיו על קידוש השם, הוא... ואליהו לקח, מילא את כל המזבח שלו במים, שלא תגידו שאני הכנתי שם נפט. שפך, הרטיב את הכל, את כל העצים הרטיב. ענני השם, ענני, כך הוא אמר, מיד יצאה אש מהשמיים, וכולם צעקו שם, אדוני הוא האלוהים, איזה קידוש השם גדול היה. זה כשאליהו לקח את הפר שלו, אז מיד, הפר רץ, הלך. כאן, הקדוש ברוך הוא אומר להם, משכו, קחו לכם צאן. היה קשה לחכמים, מה זה משכו, קחו לכם צאן? בשביל מה אנחנו צריכים למשוך את הכבש? בשביל קורבן להשם, אז אני צריך למשוך אותו? הוא יבוא לבד, אני רק אבוא לקחת כבש, הוא יודע שהוא הולך בשביל להישחט לקרבן פסח להשם, הוא יבוא, אז מה זה משכו?
לא, משכו ידיכם מעבודה זרה, לא משכו בזה. לכן חכמים אומרים, משכו ידיכם מעבודה זרה. וצום, קחו לכם צום, כן ודע, תיקח, כן מסוים יבוא לבד, משכן יחריך עליו צום, יבוא לבד. ככה. למה שחבת את הדבר? שחבת זה, והיה קידוש השם גדול. אבל מי אמר? גם מהבעל אמרו? שחטת. כולם אמרו השם הוא אלה. שחטת גם? גם הם. גם, לא האמינו אחר כך, לא אמרו, לא היה. בשעת מעשה, הם האמינו. אמרו. אמרו, השם הוא אלה. אבל אחר כך הם חזרו בהם, לעבודה זרה. השם מזכה אותנו בעזרת השם, שנזכה בקרוב להקריב קורבן פסח, בבית המקדש השלישי, שיבנה במהרה בימינו, אמן.